שלום לכם צופים צופות יקרים, אני דוד למי שלא מכיר אותי עדיין, והיום אנחנו נדבר על מבצעי החורף של סטים. היום אנחנו בחרנו 4 משחקים חדשים, אני בחרתי יותר נכון, בואו לא נהיה מוכחשים עם עצמנו. אז 4 המשחקים שלנו ליום הם ככה. הראשון הוא Sleeping Dogs עם 80% הנחה ב-$5. מי שלא מכיר עדיין Sleeping Dogs, משחק עולם פתוח, אתם משחקים שוטר יפני, משחקים שוטר יפני שהגיע מארצות הברית לחזרה לארצו, סיפור מסובך ביותר, מאוד מאוד מומלץ, משחק נחמד ביותר, אני ממש נהניתי, שיחקתי בו באופן אישי, גם קניתי אותו, אז אם אתם חושבים, מומלץ, $5, 80% הנחה. משחק מספר 2 של היום הוא Wolf Among Us, שזה מגיע ב-33% הנחה עם מחיר של $16.74, שנכון, זה מחיר די יקר עדיין, אבל משחק מאוד נחמד, אני לא יצא לי לשחק בו, אני מאוד מחכה שהמחיר עוד ירד, כי אתם יודעים, ככה זה עובד עם משחקים, בסופו של דבר זה יורד, לכן אני לא יודע כמה אני ממליץ על המחיר הזה, אבל אני ממליץ מאוד על המשחק, אם אתם בכל זאת מתעניינים בכל העניין הזה, מומלץ. המשחק השלישי שלנו היום הוא CSGO או Counter-Strike Global Offensive למי שרוצה להיכנס לפרטים ככה לתקן אותי כל הזמן. אז הוא מגיע ב-75% הנחה במחיר של $3.74 שזה באמת בדיחה. מי שאוהב משחקי יריות, מי שאוהב משחקים תחרותיים, להיכנס לסצנה תחרותית חדשה, Counter-Strike, מה יותר טוב מזה, זה המשחק הכי תחרותי שיש. באמת מתאים לכל מי שמחפש להיכנס לקהילות של משחקים, להיכנס לתחרויות אולי. מומלץ, יש גאטרים, יש קהילה בקיצור במשחק הזה, במיוחד בישראל, אגב, אין ישראלי שלא שיחק קונטרסטרייק בחיים שלו. והמשחק האחרון שלנו להיום, Age of Empires, זה משחק שהוא אהבה אישית שלי, אוקיי? אתם יודעים, אהבת ילדות, אני בתור ילד בכיתה וו, ממש ממש אהבתי את המשחק הזה, הוא משחק נראה מאפן, אין ביקוח, היום כל מי שיסתכל עכשיו על המסך אומר, $5 על זה אין מצב ביקום. אז מי שלא יודע, Age of Empires יצא כשעוד לא היה HD במחשב, ובגלל זה קוראים למשחק עכשיו Age of Empires 2 HD, כי כביכול רינדרו את כל הטקסטורות מחדש כדי שזה יתמוך ב-HD, כי לא היה אפילו HD באותה תקופה שזה יצא. המשחק הוא משחק אסטרטגיה, מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד קל. אם יש לכם אחים קטנים למשל שאתם רוצים לקנות להם משחק, אתם לא יודעים וואלה, איזה משחק אני אקנה לאח שלי הקטן, למולדת או whatever, אם אתם קונים לאח שלכם משחקים, זה יהיה רעיון ממש טוב, כי זה משחק שקל ללמוד אותו, משחק של חשיבה, והוא בטוח יאהב אותו. אז אם יש לכם אח קטן מומלץ, אני אישית ממש אהבתי בתור ילד. וזהו, זה יהיה סוף הסרטון, אני מקווה שנהניתם, סרטון קצר מהרגיל. נתראה בפרק הבא שהוא יהיה או זה או משהו אחר, אולי יש הפתעה בהמשך היום. כן, תהיו מעודכנים היום בערב בקיצור. יאללה ביי.